הרבי חסידים, אל הקרב מיד יוצאים עולים על המדים. בשליטה המנהיג מעודד במרץ רב, נשקוט עד שנשיג התגלות עכשיו. איתנו נשק מביאים, נעשרת מבצעים, לגאולת עולם אנחנו מכריעים. שיחות השם 45 שנה, רוחנו איתנה בתוקף נילחם. למסביר לקרוא עוד נחתם בשם, בדיוק של חיילים מקושי לא מתפעלים. 45 שנה פועלים, ידענו לנצח, לא נשקוט ולא ננוח. 45 שנה של התקשרות.